טוב, ננה, תגידי, אני רוצה שתסבירי מה את עושה. מה אני אגיד לך? תודה רבה. מה עשית? תהיי בריאה, שמועות טובות. לא, תסבירי מה את עושה עם הבצק וזה. תכף אני אבוא לעזור. לא, אמרתי לה לשושי תביא לי. זה יש חדש. מה שמת בבצק? אני עושה עכשיו, זה בצק, הכל מוכן, רק למלות. איך הכנת את הבצק? איך הכנתי? קודם ניפיתי הכל, שמתי שמרים, 4 קילו, 4 חתיכות שמרים, כל אחד 50 גרם, ובערך כוס כזה סוכר, כוס וחצי שמן, ושמתי 3.5 מרגרינה, ב4 קילו. וזהו, עכשיו אנחנו ממלא, טחנתי שקדים, אגוזים, בוטני, נמלות. ונעבוד. תהיי בריאה. בכיף. עכשיו שושי בדרך. היא באה לעזור גם? אמרה קצת. אמרתי לה, אל תבואי, אין לך זמן. אמרה קצת. נראה. יש זמן נעשה של גבינה. אם אין. של גבינה? את זה אני לא מכירה. מה? מה זה של גבינה? של גבינה סמבוסק. כזה. במקום לגוזים נעשה גבינה. תהיי בריאה. את עושה גם עם התמרים? כן, הכל איכה. בואי תסתכלי. מה איכה? כבר הכנתי, אף אחד לא יעשה לך דבר כזה, תאמיני. שמתי חצי קילו סמסום, 4 תמרים. זה נמלו מי שיאכלת על הבריאות. אין, אתכם ביחד, מה זה לא כל יום פורים. אני לא מאמינה שאני בכלל פה. بالعجل تفاح العجيل. כן, מתי עשית אותו? בבוקר ככה ב8. מים חמים. כמה שמונה? דלקתי תנור. חממתי אותו. והנה, נטפח. יפה. אנחנו יודעים שאת יודעת לעשות עוגיות. טוב, זה מנהג, לא בגלל זה. החוכמה היא... אני לא אעשה, אפשר. אז כמה ירדת בכמויות משנת 2000? לא ירדתי הרבה, פעם עשיתי 14 קילו. בזה, מה קוראים לו? היה לי סירים. 14 קילו, אבל בעיראק היית עושה 20. בעיראק תנורים, כבר, כמו תנור של לחם. אבל פה, לא היה זה, כאן בקשתי סירים של עוגות. תאמיני לי, היום הכל מוכן. ג'וליה תתווג'ע. אז רד לי אני אוכל קונים וזהו. טוב, כל אחד בנוי אחרת. אני עושה את זה נכון עם הגודל? לא גדול. זהו, עוד לא. ביום ראשון, שבוע הבא, כן? וזה לך צריך לשים פה, שיהיה לך יותר נוח. טוב, אז אפשר לקחת אותך מביתר עילית? אז אני אקבע איתך בגילו. אז אני אקח אותך בבניין האומה. לא, תני לי את השם, מתי את רוצה את השיעור? באיזה שעה? גברתי, יש לי פשוט יומן, יש לי שעות, אני לא יכול, אני יכול להיות מלא כל היום ואין לי מקום, ברגע שאת תתני לי זמן שעה, אני משבץ אותך. אם אני מוציאה עוד בצק. אז בוא נאמר, אני יכול לקחת אותך, רגע. לא, אני מוציאה בצק. תקחי. זה שעה עגולה. בצק זה יצא טוב. כן. רק בלחנה.
بعبع بتمر تمرين. איציק, חיפשת אותי? אצל אמא שלי. איפה אתה? ננה, אז מה את עושה עכשיו? אני רוצה לעופרת תהיינה מיסה. עושים את זה רק עם עופרת? זה עופרת, שמתי טיפה שמן. שמן, ובמים היא שמה מלח. מלח, חתיכת לחם וסכין. וסכין. וזה להוציא את הפחד מהכלה שלה. אני אגיד לך סיפור, انتي وعمبالة وتدور سويتم هاي الله جابك كان ظليتي. תאמיני לי. אבל מיד, את יודעת, ביום הראשון הרגשתי כאילו הנפיחות יורדת לי, יום שני הרגשתי שינוי. אבל בלילה אני עושה זה בליד. את הניגוב גם. לא, אני אמרתי לה. זה בליד, בני אדם ינטח ויודע ונבהל, ישפך מים איפה הוא יקום. למה? מה זה עוזר? עוזר? לבהלה תלך. וגם לקחת סוכר עם מים, ננה אומרת. סוכר או מים באותו רגע. הנה, בת שלך לא הלכתי חדר מיון, שמתי לה, גם פתחה. כל העיראקים עושים את זה, ננה. מישהו יודע. בואי. תזהרי. תראי נעצת את זה. חלי הסכין. סכין חלי. انفقصت عن الراحة، انفقصت عن الراحة، عن العادة بنت حبيبة، انفقصت عن الراحة، انفقصت عن الراحة، عن العادة بنت حبيبة، عين صفراء، عين خضراء، عين كحولة. يلا. עכשיו תבואי תראי מה יוצא. זה מה יצא. עוד מעט אנחנו שורפים פעם שנייה ושלישית ונראה איזה צורות יצאו. ננה, זה מנהג של ערבים בעיראק או של כולם? של יהודים, זה מהגמרא, בכלל. השכונה. זה מנהג של ערבים או של יהודים? של لا יהודים. يهودي هاي العزيزة تدخل الرقم أقل الطاقة ايش تسوي تدخل الرصاص. هي זה متسوي. מנהג יהודי. هي مفينا. זה מהגמרא, בכלל. بخص لعرس ما نقدر كانوا يشدون كتف تفاحة كانت طبعا إيه أخشف إيه نافحة لو تفاحة طيبة هاي العبيرة نعم. شوشنا بنتي قبل دكاون مليدة الله منا شلون ايام كانت وه שלה?
בעצם לא קשיבה. انفقست عن الراحة انفقست عن الراحة عن العادة بنت حبيبة انفقست عن الراحة انفقست عن الراحة عن العادة بنت حبيبة انفقست عن الراحة عن العادة بنت حبيبة عين صفغاء عين خضغاء عين كحولة. يلا شو قلبية؟ قلبية نانا. מה זה ננה? إني بني آدم عني تعني كوبع بغاسو تعني هذا كوبع وإيد تبي وزي כמו לב. تستكلي تستكلي ما كان بني آدم כן. وإيده هيك قيسوي هني هاي كوبع لبسي شوف زندتي انفقست عن الراحة انفقست عن الراحة عن العادة بنت حبيبة انفقست عن الراحة انفقست عن الراحة عن العادة بنت حبيبة انفقست عن الراحة انفقست عن الراحة عن العادة بنت حبيبة عين يروكة عين كحولة وعين شحورة. يلا מלטשת. אבל יש עוד דמות של בן אדם, אה? כן כן. כן היד שלו הנה, هذا الراس. כן, תראי. הנה עוד אחד. כן כובע. שתיים שניים. كوبا هاي لبسي كوبا ما تحوشي ويطوى باليد تعملي اليوم هاي الروتة تخليها بالحذية كل شيء معنية يخليك هاي مليحة יס? לא יס. زداب מה זה أنا ما זדב? خدوا حلمة حليوة רודה. روتة רודה אומרים שזה מאוד טוב לשיר את זה. الدكتور לשאת את זה על הגוף. على قوف وتخليها بالحذية كلهم لو كتير خلي كل شيء مليحة راح على عاصمة את המים. المايون مش שלוש מקומות לשפוך. את המים צריכה למרוח על כל הגוף ולבקש הכל רפואה, ואחר כך לשפוך את זה לשלושה כיוונים. عن الراحة عن العادة بنت حبيبة انفقست عن الراحة انفقست عن الراحة عن العادة بنت حبيبة عين زرقاء عين خضراء عين صفراء. يلا عين عين. عين عين أول ماني أقول لك كاني بني آدم قيعي تحب ليه من يقلع ماني أقول لك أنا منى يعني كاني بني آدم